שלום לכולם, מה קורה? היום יום שבת, השישי לשישי, אנחנו עם סרטון התחזית מחופי תל אביב. Surfing Israel 4K. אז בימים האחרונים היו לנו גלים ממש נמוכים, חודשים מאי וגם יוני לא מתאפיינים ביותר מדי גלים גבוהים בדרך כלל. היום הים כבר צנח כמעט לגמרי. התחזית לימים הקרובים, יום ראשון שני הים פלטה לגמרי, חלק, אפשר ללכת לשחות, לצלול, סתם לשבת בים, אבל לגלוש אין מה ללכת. ביום שלישי נראה שהולך להיות ים נחמד עם גלים של 30-30 פלוס בזמן של 8 שניות, ים נקי בבוקר שקצת יערס עם הרוח שתיכנס בצהריים, אבל לא לגמרי, יהיה אפשר לגלוש כל היום. כרגע זה נראה נחמד, נקווה שהתחזית תחזיק. יום רביעי שאריות של 20, ובסוף השבוע הים יורד ולא צפויים גלים משמעותיים. בטווח הרחוק מאוד, וזה רק השערה, אני לא לוקח על זה שום אחריות, שבוע הבא, ימים שני עד רביעי, צפויים גלים של 30-40. אבל זה ממש רחוק, אל תסתמכו על זה, תמשיכו לעקוב. שיהיה לכולם שבת שלום ושבוע טוב.